כ-4,000 ילדים בשנה האחרונה נעצרו. 4,000 קטינים נעצרו. הם לא היו מלווים על ידי ההורים שלהם, הם לא נחקרו בנוכחות עורך דין. צריך לדבר על זה. אנחנו שולחים את הילדים שלנו, ואותם חיילים, את מיטב בנינו ובנותינו, אנחנו שולחים אותם לעשות שיטור צבאי בגדה המערבית. הדאגה הכי גדולה של ילד בשוהם זה איך לנצל את החופש הגדול לפני שהוא נגמר. לעומת זאת, כמה קילומטרים מזרחה, הדאגה של ילד פלסטיני מנבי סלח זה איך לא לייצר על ידי הצבא. כדי להעלות לשיח את מצבם של הילדים הללו, מספר חברי כנסת כנסו לדון בהשלכות הכיבוש והשליטה הצבאית על הילדים בשטחים. אני הגעתי לפה כדי לספר על קיומן של שתי מערכות חוק החלות על קטינים בשטחים. מערכת אחת עבור הילדים של הכובש, מערכת בין המתקדמות בעולם, ומערכת שנייה החלה על הילדים שחיים תחת כיבוש. ישראל מתעקשת להתייחס לילדים פלסטינים כאל מחבלים בפוטנציה. היא לא שומרת על הזכויות שלהם, כאשר הם נעצרים הם לא זוכים לעורך דין, עוצרים אותם בלילה, עושים את זה, מעצר הוא לא החלופה האחרונה בסט הכלים, אלא הדבר הראשון. אני זוכר את הדרך שבה ילדים פלסטינים הסתכלו עליי בזמן מעצרים, שהייתי עם מסיכת פנים שממש רק ראו לי את העיניים, כסדה, פוד וסקרבי כמובן, והדרך שבה הם הסתכלו עלינו, ארגנון חיילים מספרים לנו שהילדים ממש השתינו במכנסיים מרוב פחד, משימות שמלוות בבכי ובצרכות, וכל זה כמובן חלק מהשגרה היומיומית הזאת של השליטה שלנו במיליוני פלסטינים. הבעיה היא הכיבוש, ואת הבעיה צריך לסלק, צריך לסיים את הכיבוש. כל הניסיונות, ויש לנו כבר שנים ארוכות, 51 שנים של ניסיונות לשמור על זכויות אדם ולו מינימליות תחת הכיבוש, וזה נכשל. אז כדאי לשנות פאזה, להפוך דף ולהגיד, זה לא מה שיעזור. הדבר היחידי שיעזור זה באמת סיום הכיבוש. We recognize and welcome that Israel has made some progress towards fulfilling their obligations. It has reduced the number of detainees aged between 12 and 14. It's increased the age of maturity from 16 to 18 and has established separate juvenile courts. However, our assessment is that Israel is still falling short and needs to do more to safeguard vulnerable people in its care. יש אמת אבסולוטית אחת. קטין הוא קטין הוא קטין הוא קטין. ויש להתייחס לקטינים, גם אם יש חשד שעבר עבירה, בהתאם לזכויות המוענקות לו, גם בדין ישראלי וגם במשפט הבינלאומי. אני חושב שגם צריך לקדם דברים אנושיים, כמו המאבק למען שחרורם של הקטינים, אבל לא צריך לאבד את הראייה הכוללת ואת המאבק הכולל, והוא סיום הכיבוש. אז מה כן יכול לעבוד? רק, מעבר לסיום הכיבוש. רק עבודה, רק עבודה באמת שתביא לחץ, שתכריח את ישראל לשנות את המצב הזה מיסודו. הניסיונות לפעול מתוך המערכת, מה שנקרא לשנות מבפנים, כשלו. ואין טעם להמשיך ולנסות משהו שנכשל. גם ארגוני החברה האזרחית וגם חברי כנסת הסכימו היום שעל מנת להפסיק פגיעה בילדים פלסטינים צריך להפסיק את הכיבוש. למרות זאת, הכנס לא הצליח להביא לשולחן תוכנית מגובשת. ח"כים מהימין חיבלו במהלכו התקין של הכנס, ואילו יוזמיו היו עסוקים בלפוח לעצמם על השכם על כך שהוא בכלל התקיים. בינתיים יושבים בתי הכלא הצבאיים הישראלים כ-800 קטינים, שלא מקבלים שום טיפול ושום תמיכה משפטית. זה דור העתיד הפלסטיני.